שינסה להרים את זה. תנסי רגע לפתוח את זה. קחי אחר. לא רואים. אמא, בואי ניתן לאבא לנסות. אז אני נותנת לו, הוא לא יכול להרים את זה. אז שלא... אז עזבי, אל תתעסקי. אני לא רוצה שינוס, תני לו את זה. אבא! בוא, בוא! אני שם את המצלמה ככה. חבל על הזמן, אמא. חבל על הזמן, וואו. איזה מאפה. בהתחלה שאתה אמא עושה משהו בצק עם בשר. מה זה? לא, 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 זה נראה טוב. וואו. חבל על הזמן. Where is she? Look at me. Hey man. יא ביי. וי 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 וי. משהו. ביי. קלית לה. טעים לה. כי כולנו הגבנו אותו דבר. זה פיצוץ. לא, לא, אתה עובד, עובדים עלינו? אני לא יודעת איך זה. חלילה. החלטתם להפחיד אותי. לא. מי שעובד? מה, מה, מי נולד? עוד מה, איך עובדים? התבדתם, תהי משהו. מה, אני אטליח. אני מגלה את... תוחץ מלמטה. אופי, לא, אני רוצה לשבת בו עכשיו. תוכל מבפנים. את תוכל מבפנים, מה יהיה? אללה, איסטו, תראה. מיטל. יש קוצר. מה זה, הבאתם את זה עם מלכו? לא יודעת. תודה. אלי, ביחו. גוגו, מה זה? פרט. תתקע לי גם, תתקע לי גם. לא רוצה פרי מהוי. מה לעשות עם גרשם? מה זה אוכל? כן, תאכל. כן, תאכל. תאכל, פה בפנים יש... דע לך שבזמן השואה הם היו מתים שיהיה להם כזה. בפנים יש... איך קוראים לזה? שאתה אוהב. הבעיה היא עד שאתה מגיע לבפנים. איך מגיעים לבפנים? נו, מה, אתה ילד קצן? בוא נעטיב את זה. או, או. לא, לא. לא ביס. אל תתני לו, את הלמטה. זה בלי סוכר. זה בלי סוכר. זה בלי. זה בלי, נו. סליחה, אבא. אתה יפה. אבא, זה טעים הבפנים. אני בטוח. זה עם כוס קפה. אני רוצה ליטום. רוצה ליטום מזה. זה אי אפשר לאכול, מאמי. ואני אתן לך לפני. זה מפלסטיק, זה לא אמיתי. חיפוש אחר הקינוח. רגע, יש פיבוס. בואי, מיטל, יש פה הרבה. תביא.